מכתב פתוח לכבוד מר וולודימיר זלנסקי, נשיא אוקראינה. אדוני הנשיא, זה שנים שהארצך ועמך סובלים מאלימות חסרת תקדים. פרי שאיפה אימפריאלית רוסית בלתי מרוסנת, שאין לה כל התחשבות בחיי אדם, לא באובדן חיי אוקראינים ולא בקורבנות מבני אמה שלה. אין מילים מספיק חזקות כדי לתאר את עומק הגהנום שדרכה בו אומתך. אלפי חיים נרמסו, בשל רצון קר לשליטה, במלחמה מתוחכמת, שבה ערכים מתהפכים, היסטוריה מעוותת ואמת מסולפת. אני פונה אלך כדי לומר זאת. אין עוד צורך להמשיך ולהתבזות מול אמריקה דו-משמעית, או אירופה מבולבלת, שמציגה חזות של סולידריות סביב שולחנות משתה, אך מפקירה אותך יום אחר יום בשדה הקרב. האמנת בדמוקרטיה. עמך נאחז בה בכל מאודו. אך אתה, יש לומר זאת בבירור, לעתים קרובות הדמוקרטיה אינה אלא אשליה, שנשמרת בקפידה כדי לשמר בקרב העמים את התחושה שהם שולטים בגורלם, ובו בזמן שוללת מהם את הכלים להיחלץ מהשיטה. והיום האוקראינים מגלים שאותה הדמוקרטיה מערבית אינה רוצה בהם, לא במחיר של עימות ישיר עם העריצות הרוסית. ובכל זאת עמך הוא מהציל להם בעולם, מודל לחינוך, לכבוד, לתרבות, לאנושיות. דווקא מפני שאתם מייצגים מוסריות נשגבת, אתם לאנשים. למדתם לחיות על הר געש עם צ'רנוביל. כיום אתם לומדים ללכת זקופים, תחת אש מבלי להשפיל מבט. אבל אלו שמולכם חסרי אומץ, חסרי כבוד, הם פוחדים. לכן אני קורא לך לשנות עמדה. לא די עוד בגינוי הסבל. יש להזהיר את העולם מפני מה שרוסיה מתכננת, כי מה שנבנה כעת בשטחים הכבושים באוקראינה אינו רק כיבוש. זהו פרויקט אסטרטגי לעתיד, מכונה חדשה לעוצמה בלתי מנוצחת. ים הזוב יהפוך למסך צבאי אטום, עמוס תשתיות ימיות ותת-ימיות, במתקנים החבויים עמוק מתחת לקרקעית, בלתי נראים, בלתי נגישים. מריופול תיבנה מחדש כחזות עירונית לתשתיות מבוצרות מתחת לפני השטח. במזרח, מקרות סולדר יהפכו למחילות צבאיות, עמוקות, מוסתרות, בטוחות. הכל יוזן מאנרגיית הענק של תחנת זפוריזיה, שבשליטת רוסיה, מוגנת מכיוון קרים והאזורים שסופחו. ריבוע אסטרטגי זה יהפוך לליבה של מערכת צבאית רוסית חדשה, בלתי נראית, בלתי חדירה, בלתי ניתנת לתקיפה. מחר, רוסיה לא תהיה עוד איום. היא תהיה מעצמה בלתי פגיעה, מבוססת לא על אדמתה, אלא על אדמתך, שנגזלה, שונתה הוקדשה. ואז איש לא יוכל לעמוד מול הדיקטורה. העולם כולו ישלם את המחיר. אל תתחנן עוד לנשק. אשלח בפני העולם את האמת. פרויקט הקמתה של אימפריה משוריינת, המושתת על מצבור מוחלט של אוקראינה הכבושה. התוכנית הזו הייתה בראשו של ולדימיר פוטין מההתחלה. הוא הפקיד אותה בידיהם של פריגוז'ין ווגנר כדי לכבוש את סולדר, הרחק מעיני הצבא הסדיר. זו לא הייתה מלחמה נגד הנאציזם. זו הייתה הקנה למלחמה של מחר. ומחר כבר בלתי נמנע. אנא ממך, אדוני הנשיא, הרם את רישך. בעוד שהשגרירויות סופרות פגזים, רוסיה מזיזה את הכלים הגדולים בלוח השחמט העולמי, והיא קרובה מאוד לניצחון. זו אינה עוד מלחמת התשה, זו מלחמת התבססות, הקדשת שטחים ונעילת אסטרטגיות. אם לא יאמר דבר, אם לא יעשה דבר, העולם ימצא עצמו במצב של שחמט. עדיין יש זמן, לזעוק, לעורר מצפון. העולם לא חייב להיכנע. תודה לך על תשומת הלב שתקדיש לקריאה זו. בכבוד רב, אזרח העולם.